نظرات ايش مناسبة. אוקיי, מזהה את השמונה. ג'וני מפיגיון. נעול על השמונה, פונה אליו, מגנום, יוצא. זה לא הכיוון כל כך. לא הכיוון? זה מה שזה הראה לי. יותר דרום-מזרח. יותר דרום-מזרח? לא, זה בטח הראה לי על האחד הצפוני יותר. כן. אני לא רואה פשוט מה שאתה רואה עליה. אבל אני מסתובב. אוי וואי, זה שיווי משקל. זה לא מוצא את זה, אצלי הטיל. 120 אזימות ואזימות 100. נו באמת, רגע, אני צריך להיות סיבוב יותר גדול. תצא. אני יוצא רגע זריז. לא, כן, אני אצא רגע שלי, זה כמה מייל שהטיל יזהה את זה, ואז אני אצליח לסוגר. מי? סליחה? שחר. לא, שחר איתי. מה אתה רוצה? יעלה גם קצת בגובה. אני אעשה סיבוב, איפה אתם בדיוק, שאני יודע שאני לא מתקרב אליכם? מזרחית אליך? יו, צריך עזרה. אוקיי, בסדר, סבבה. אני עולה קצת בגובה, אני אשגר על זה, תגיד לי אם פגעתי. אני... כרגע, עוד מעט אני מוצא הסיבוב. אני איתו ב-303. הוא נכנס ל-08 שיזהר. שלושה מחלים, אני שמן כמו דבא. תהיה יותר גבוה, אתה לא תראה אותם. לא, אז כזה, רואה לי אותם יופי. כי יש גובה 2000, okay. יותר גובה 9, לא נראה לי שאתה. נעלה קצת בגובה. עומר יורד פה על משהו, אני לא יודע על מה. אני רואה 15 אקטיב. שיט. זה לא מזהה לי את ה-8, אני מזהה רק את ה-15. כי הם ממש גבוהים, הם 2400, ואתה... טוב, אז אני אעשה עוד סיבוב. לא משנה. עוד שיגור עליי. איזה 8. קשר. נו, המטוס הטרים. הטרים הזה לא עובד. זה היה ל-15, אני לא מצליח... נעשה את הפס לפחות 15,000, אולי 17,000. אני כן, אני אתפס איזה 17 כזה עכשיו. נרגע זורק מחלים. אנחנו עולים מול תקיפה ואף אחד לא עונה להם. אוקיי, אני מסתובב גובה 17. רוג'ו. כאן פיגיון זמין לתקיפה ב-215, מי שצריך. מי שצריך לתקוף. יש לי נעילה על 3-8. איזה SA אני צריך לראות עליו ואלוהים יודע. הכי דרומי שאתה יכול. הם לא מופיעות דרומיות, הם מופיעות אחד לצד השני. יש לי כיוון 044. טוב.
אוקיי, נראה, אני נלתי על הכי ימנית, זה נראה לי הכי צפונית. אני מתקרב קצת ואני אשגר. אני צריך את הכי דרומית, את האמת. כן, אם היה לי אפשרות לבחור. מישהו מכם מאזין לתקיפה? אני חושב שזאת הכי צפונית, אני מתקרב קצת ומשגר. אין 2-4-0, דיברנו שיש 2-7-0. אז כדאי שתגידו את זה לאנשים, כי הם כל כך... אמרתי, כולם אמרתי, אבל אנשים לא קולטים את זה, אתה מבין? אני יכול לנחות, אני מתחמש עוד באמרנים, תגיד לי אם פגעת. רוג'ר, אין לך עוד סיד? לא, דאגתי, ראיתי את שניהם. טוב, אני... ואני יוצא עם טובת. תגיד לי, אבישי, לעוף משם או לחטוף 10-15? תגיד לו, אני... תגיד לי אם פגעתי. לא אם יודע. אני לא רואה את ה-10-8. לא, אמרתי להם. לא פגע, מה זה פספס? פגע בעץ ליד, איזה מניאק, שם עצים. איפה האינפילד נמצא? הקאמוב? באיזה תדר? אמיר, איזה סוללה זה פגע? פגע ליד הסוללה בעץ ב-SA8. מישהו יודע? הדרומי. נכנס שם מעלה בבאלה? זה פגע ב-SA8, אתם אומרים רק זה נכנס בעץ. אני רואה קאמוב ומפה שם. ולא ב-SA. כן? כן. יואל בפנוי. תקשיבו, יש. טוב, אני אראה מול מידה, אני נחלתי את 5. ושתי סי 8 שצריך להשמין. תיזהרו לו לקחת אותם. הנה, עומר חוטף משגר עליו ציל. טוב, אני חוזר לצדר לחפש מישהו ש... כן, אוקיי. תדברי עם עומר ואבישי, אמור להיות להם ארמים. תדר שלהם? לא משנה, עומר מת. עומר מת. איזה תדר אתם? ה-18 וה-16? אמרתי לאמיר לבוא, אמרתי לאבישי לבוא לתדר שלך. קבל, 33.06.755. מזרח, 3-5-07. איזה תדר להאזין שאני אקבל תקיפה? אתה צריך את יואל? מישהו שהוריד SA8. יואל, יכול להוריד SA8? בקאמוב? יאללה, תביא, תנסה, שנסה. אבל לא זז. בסדר. רגע, חוג... איזה תדר אתה? אמיר, איזה תדר אתה? 215 ו-119, אחת מהשתיים. מה אמרת, איזה תדר? 215, זה התדר שלי. אבל למה? זה התדר שלי. אמיר, 215, נכון. אני שולחת לך את לידמיקס לסיד. מעולה, תודה. 119, תן לי. כן, 119. בתדר, כאילו. אמיר, אין להם תדר 215, אתה רוצה תדר אחר? 119? אוקיי. מה היה לתדר? או, שלום. אני צריך סיד, בבקשה. כמו עובר, איפה? מרכז האזור. מישהו צריך סיוע מ-10? אתה רוצה לתת לי נמצליק? כן, 18 אותי אפשר, זה אומר עולה. עולה עד עץ, זה כבר אומר, אז תבוא מצפון, עדיף. כמה זה דבר עליי? צפון, 33-04-38-86. מזרח, 35-86.
2-5-1-5-5-4 גובה 2400 פשוט כן אם כבר אנחנו מצפון אז יש משהו יותר צפוני צפון 3-3-0-6-2-2-3-0-6-4-4-3-3 יישוב מזרח 3-5-2-6-0-0-2-2 גובה 2500 פיט, הוא מסתכל דרומה, אז יכול שלא תראו אותו מצפון. אני מעביר עוד חבר'ה מעט 19 בתדר? מה? להעביר עוד חבר'ה מעט 19 לפה? אני צריך סיד בינתיים. מעט. שים לב, ראיתי שיגורים של 10-15 אמיר, מסתדרים? כן הולכים להוריד את ה-S8 העצבן בוא נה, ארטילריה הזאת לא עושה הרבה, אה? לי לא ירה בכלל, ירתה סמן על הקרקע ולא על מטרות כן, סימנתי על הקרקע זה דווקא יורה אצלי וגם פוגעת בקרקע אבל זה לא עושה המון נזק יאללה, נביא לך עם טנק להתחיל להוריד דברים טוב, אני שלחתי את המסעיות לנסות לעזור לטנק הזה, אבל אני לא חושב שאפשר לתקן אותו. שורידו אותו תוך כדי שאני מדבר איתו. אמרתי לו להתרחק אמיר, אני כרגע מתחמש תוך כדי שאני מדבר בלי רבה מתדק ממריא ואני ישר בא אליך עד שתבוא יכול להיות שלא יהיה רלוונטי אז תדע כן, ליד מקסימום עם ארם אחד או שתיים אז יש שם יותר סוללות אז אוקיי גם שתקן תצטרך אותי הוא לא טנק, אני לא מאמין אני צריך בטייבל, 15-8, נכון? חיובי ליד, אתה הולך לעבור מעל אחד, שים לב חיובי עברת אותו חיובי, יש לי קשר פעם קרס עוד שעה נכנסת קשר מה? קרס? כן אני דווקא בסדר בדיוק טנק שלי מת נראה לי הוא לא אוהב שטנקים מתים אצלי קרז שמע, זה לא עסק, רק להמריא אנשים זה... זה הסוכה אחת שלמה בסדר, אז אני אגיד לך מה נעשה אנחנו נמשור אותם מ-270 בדיוק אוג 4-1 אצלך אמיר? לא, יש לי F-18 סיד אוקיי הוא לא שומע את הקשר והוא הולך לחטוף טיל
לא נראה בכיוון. ליד. שני? אני לא יודע באיזה תדר הוא, אבל זה הבעיה, הוא לא עונה לי. למה ככה נראה עליו? מי זה? יוני קל. זה יותר מראתי עליו. 2-7, תנסה. ניסיתי, הוא לא עונה. שתדעו, עד כזה חצי על הכביש, חצי על השטח. זה תעבירו דרך צ'יטה. דרך מישהו. פגע. טורקיה של מישהו. יש רק 5 אנשים ב-2-7-0, אני לא יודע איפה כולם. תודה, הוא והכיסא הרוטט שלו, מקבל אורגזמות. תקשיב, אחי, כאילו יש פה 3,000 מטוסים בזה, רק 5 בזה? יש לו כיסא משז. אני צריך את החרא הזה לתחת, כואב לי לתחת. הכיסא הזה בן 7. נראה לי. מסמן לך בעשן את המטרה השנייה, SC8? לשירותך, נדיב. קשה לנו לחזור ב-303? נראה לי, כן. ממש. יאללה, השמידו את הסיד.